הכוח שלנו כסטודיו זה הראייה המרחבית הכוללת, שהיא גם תכנון וייצור פנים וגם מיתוג מאפס. ואצלנו ממש חשוב מהשלב הראשוני להתחיל להבין מה השפה החזותית של העסק ואיך אנחנו הופכים אותה בעצם למרחב. בפגישה הראשונה עם הלקוח, קודם כל אנחנו באים לשמוע. אנחנו נותנים ללקוח לדבר מה החזון שלו, מה הוא רואה, מה הוויז'ן שלו, מה הוא היה רוצה שהמקום שלו יהיה, מה הוא היה רוצה שהוא ישדר. ומתוך זה אנחנו שואלים אותו כל מיני שאלות מנחות שעוזרות לנו בשלב התכנון. ואת זה אנחנו יודעים לתרגם לפונקציות מרחביות, אנחנו יודעים לתרגם את זה לתוכנית. ואחרי שאנחנו מצליחים להבין פחות או יותר איך המרחב עתיד להיראות מבחינה תכנונית, מתחיל שלב המחקר שלנו, הריסרץ' בעצם. אנחנו מתחילים לחקור עולמות תוכן מהארץ ומהעולם שקשורים לאותו סוג עסק, בין אם זה פיצריה, בין אם זה משרד, בין אם זה חנות תכשיטים לצורך העניין. אנחנו בעצם עושים מחקר שוב, גלובלי ולוקלי. אנחנו יודעים לקחת את השפה המרחבית הזאת ובעצם להשליך אותה במרחב, לקחת אותה מדו מימד ולפתח אותה לתלת מימד, כדי ליצור חוויה שמרגישה הוליסטית ושלמה. ככה שלא משנה שמי ייכנס למשרד שלך, הוא פשוט ידע להרגיש את העסק, גם אם הוא לא יראה את הלוגו. הוא פשוט ירגיש חוויה הוליסטית, ייחודית, אחרת,